לא קוראים לזה רק אחד מי יודע, קוראים לזה אפיקומן מי יודע. ולכן, בכל שולחן מוסתר מספר. כל אחד בשולחן שמוצא, מרים ומראה לכל שולחן האורך את המספר שאצלו, ואז לא מי יודע, כל אחד יודע. נצא לדרך. מוכנים? אחד מי יודע, אחד מי יודע. עשרה מי יודע, עשרה
עוד שניים ימנאי. שנים עשר אני יודע, שנים עשר, שנים עשר, לא, זה אין השופט, זה לא נחל שופט. תשאלו איתי, הוא יודע. 13 אני יודע, 13 אני יודע, 13 נדיה, 12 שנדיה, 11 נפיה, 10 נבריה. יהודים, אשכנדים, ספרדים, נו כבוד, לא יושב ברומים. קיבלתי את הפרדנים כבר בזה. בביקות.